לאחר שאני הייתי האמיץ הראשון לקפוץ, קרווני קיבל עומד. לא, אבל זה לא, אני הראשון שקפצתי. בגר. איזה נגד. אני במשך. וואי. יפה לצחוק היום. וואי, לא נראה לי תפסתי את זה במצלמה כי התפוצצתי לצחוק. די, אתה יודע, תעלה. מה להפסק? מפגר. איך זה? תודה, תודה. אלי. יאללה, טובול בפעם השנייה שלו היום. קבלו את המיומן. יא מפגר, עוד שנייה, לא יודע. לא פגעת בקופה? מה התוצאה? מה אמרו לו?